טוב, יש לי כמה דקות עד שהילד מסיים את החוג. אמרתי, נגיד כמה מילים על פרשת ויצא. בכלל, אני אוהבת את הרצף של הפרשות האלה, על האבות. כל כך מרתק, כל כך הרבה עלילות, כל כך הרבה מוסר השכל בשבילנו. אז יש את כל הסיפורים הרגילים, סביב רחל ולאה וכו', ויש המון עניינים עמוקים שם, אבל אני רוצה לגעת בנקודה אחרת, מזווית אחרת. חשבתם על זה פעם, איך יכול להיות שעשיו לא הגיע ללבן ולא שלח שליחים, למרות שהוא ידע שיעקב שם? הרי הוא רצה להרוג את יעקב, הוא כל כך כעס עליו, על עניין גנבת הברכות, שהוא שלח הרי את בנו אליפז בדרך, כשיעקב היה בדרך לחרן, הוא שלח את אליפז. אליפז לא היה מסוגל להרוג את יעקב. הוא תפס אותו בדרך, אבל הוא לא היה מסוגל להרוג אותו, כי הוא גדל על ברכיו. אז יעקב אמר לו, קח את הבגדים, קח את כל התכשיטים, את כל מה שיש עליו. טוב, אני ממשיכה מהבית. בקיצור, יעקב אמר לו, קח ממני את הציוד, את התכשיטים, הכל, את הבגדים. אני נחשב כמת, אז לא תצטרך שקר לאבא שלך. אתה יכול להגיד לו שאני מת. ואז אליפז עזב אותו לנפשו, כי הוא לא רצה בעצם להפר את מה שאבא שלו ציווה עליו. אז אחרי שהוא לקח הכל, הוא אמר, בסדר, אני נחשב כמת, עזב אותו. אבל זה היה בדרך לחרן. תחשבו שאחר כך יעקב היה שם 20 שנה בחרן. עשיו לא העז להתקרב לשם. מה הסיבה? חז"ל אומרים שהוא פחד מלבן. עכשיו שתבינו מי זה היה עשיו. עשיו, שופך דמים, שרצח את נמרוד, הלא מנוצח, ולקח ממנו את בגדי העורות של אדם הראשון שהיו עליו. עשיו היה בן אדם שלא יודע פחד. אדמוני, שופך דמים, כולם חששו ממנו, כולם פחדו, הוא היה הבריון של השכונה. הוא מפחד מלבן? שמעו דבר מדהים. מסתבר שלבן היה המכשף הכי גדול באותו דור. היה לו טרפים, זה נקרא, זה כאילו העבודה הזרה שלו. זה היה גולגולת של תינוק בכור. הוא היה לוקח גולגולות של תינוקות בכור. השם ירחם, זה היה העבודה הזרה של אותה תקופה. אבל זה חייב להיות של ילד בכור, והיה שם איזה כישוף על זה, והיה ממש מתקשר עם זה, מדבר, והגולגולת הייתה עונה לו, זה היה עבודה זרה שלו. עשיו פחד שאם הוא יגיע אליו, בגלל שהוא בכור, ככה הוא יחשיב את עצמו לפחות, לבן יוריד לו את הראש וישתמש בו לכישוף. אף אחד לא יתעסק עם לבן, אף אחד. הוא לא רק היה רמאי, הוא היה גם מכשף גדול. שתבינו עם איזה כוחות טומאה יעקב היה צריך להתמודד 20 שנה. רק יעקב, בגודל קדושתו, יכל להתמודד עם אדם כזה טמא. הרי לבן רימה את יעקב 10 מונים, רשום בתורה. זאת אומרת, 100 פעם לפחות הוא שינה את החוזה ביניהם. כל הזמן עשה קומבינות ושינה וסגר איתו משהו והתהפך עליו. אני מדברת אחרי כל הסיפור שהוא החליף את הבנות, את רחל בלאה וכל הרמאות הזו. אני מדברת הרבה אחרי. כל התהליך, כל החוזה שהיה ביניהם, כי יעקב בעצם היה רועה צאן שלו. כל הזמן היה ביניהם כל מיני חוזים שהשתנו שוב. לימים יצא ממנו בלעם. הרי הבן של לבן זה באור, והבן של באור זה בלעם. בלעם לקח את כל כוחות הטומאה בעצם מלבן. הוא קיבל את כל הסודות של כוחות הטומאה, ואחר כך ידוע לנו כל הסיפורים עם בלעם בהמשך, כמה הוא ניסה לקלל את עם ישראל ולחשף ולא הלך לו.